מלחמת האזרחים בסוריה נמשכת כבר שנתיים, ומניין ההרוגים עולה מיום ליום. למרות שהמידע על המתרחש נמצא במרחק הקלקת עכבר בלבד, החברה הישראלית, כך נדמה, בוחרת להתרחק ולהתעלם מהזוועות בעברו השני של הגבול. על האדישות הישראלית לטבח העם בסוריה, בכתבה הבאה. Brutal civil war. Funeral march for a 14-year-old. A country going from bad to worse. The minute you hold a camera, you are a target for the snipers. 70,000 הרוגים עד כה בסוריה על פי המניין הרשמי של האום. האם טבח העם שמתנהל מזה יותר משנתיים במרחק קילומטרים מספורים מאיתנו משפיע על החיים שלנו? או שהם המטלות ושגרת היומיום מצליחות לדחוק הצידה את כאבו של האחר? בואו נעבור לסוריה, שם ממשיכים למנף את התקיפה שהייתה שם כדי לנסות ולאחד את הסורים נגד ישראל ובעד אסד. ראש הממשלה שב ומדבר היום בישיבת הממשלה על האיום הסורי וגם על האיום האיראן. גופי התקשורת המרכזיים מציגים לצופה הישראלית המתרחש בסוריה לא פעם כדבר שמאיים על ישראל. דיון על האחריות המוסרית וההומניטרית שלנו כמדינה שכנה כלל לא מתקיים. האם בכלל יש חובה מוסרית או חוקית להתערב או לסייע לאזרחים בסוריה? מבחינה מוסרית לעומת זאת, אני חושב שחייבים להתערב. אם אפשר להתערב באופן נבון ואפקטיבי. יש לנו הוכחות מסוימות מבעבר. ואנחנו רואים שהתערבויות הן התערבויות שיש להן מחירים אדירים. ושהשאלה האם המחירים האלה הם שווים מבחינה מוסרית את הערך היא שאלה פתוחה. נתחיל מזה שחובה משפטית כנראה שאין. על מדינות להתערב. השאלה העיקרית היא האם יש בכלל זכות משפטית להתערב. זו השאלה. בעניין הזה יש היום הכרה במה שנקרא התערבות הומניטרית, בזכות להתערבות הומניטרית של מדינות מצד שלישי. הפחד הוא שההתערבות תהיה מבוססת על שיקולים פוליטיים. אנחנו רואים את זה שהפרות של זכויות אדם במקומות שונים בעולם זוכים לגינויים בעוצמות שונות ובמידת אינטנסיביות שונה. ישנה דעה גורסת שהתערבות זרה לא תטיב בהכרח עם בני העם הסורי, ואף תרחיב את הקולוניאליזם האמריקאי באזור. פתרון שיחזיק מעמד מחייב אי התערבות מהמעצמות הגדולות כדי שהעם הסורי יוכל לדון בקרבו, בזרמים שלו, על איזה דרך ליצור מודוס ויוונדי חדש. זאת אומרת, כל מי שבסוריה, הוא סורי, והוא יש לו עניין להביא את כל אלה להידברות על חוקה חדשה ועל בחירות. החיים בעולם המודרני יש מקום לקידוש הריבונות, אפילו במחיר של חיי אדם. מה פתאום הריבונות זה דבר כל כך קדוש? הרי הריבונות זה מכשיר, היה מכשיר בשביל אומות כדי לאפשר לאזרחים שלהם להשתתף באופן פעיל בניהול העניינים. אבל אם המדינה משתמשת בכוח המדיני שלה כדי לדכא ובמקרה הזה אפילו לרצוח אוכלוסיות גדולות, אני לא רואה את המשמעות של הריבונות בהקשר הזה. גם ברחוב הישראלי הדעות חלוקות ביחס להתערבותה של ישראל. ישראל צריכה להתערב, אבל כמובן לא במובן צבאי, לא לעשות משהו נגד אסד, או סך הכל לשלוח להם אוכל, או לעזור להם מבחינת כסף. לדעתי יש לנו את הבעיות שלנו. אף אחד לא יגן עלינו, לא בעמוד ענן, לא בעופרת יצוקה, וניתן את הדברים לגדולים יותר מאיתנו. זה פשיטת רגל של העולם הזה. הפשיטת רגל של אירופה, בדיוק מה שהשאירו אנשים בגטו, באושוויץ, ולא התערבו, גם עכשיו עוד פעם חוזרים על זה. אסור להתערב. אין תתערב, יהיה מלחמת עולם שלישית. ישראל לא צריכה להתערב בגלל שמספיק, יש לנו את הבעיות שלנו. אני חושב שישראל לא צריכה להתערב בתוך סוריה, ישראל צריכה לשים לב מה שקורה בגבול שלה, שלא יתקרבו לתחומה, זה מה שכרגע חשוב. בעידן בו הרשתות החברתיות מספקות שטף של תמונות וסרטוני זוועה מהמתרחש בסוריה, האם תוכל האנושות להגיד גם הפעם, לא ידענו?